שלום לכם. כמו שאמרתי בשיעור הקודם, היום נלמד על שתי ריאקציות מאוד חשובות שהשפיעו על חיינו. הריאקציה הראשונה היא הידרוגנציה של אלקנים, והיא נחשבת מאוד חשובה, מפני שדרכה מכינים הרבה מאוד חומרים, ובדרך כלל היא מאוד נקייה. בריאקציה זו מספחים מימן לקשר הכפול בעזרת איזשהו זרז, קטליזטור, בדרך כלל מתכת מעבר כמו פלטינום, פלדיום או ניקל, כך שהריאקציה מתבצעת על פני השטח של המתכת. אנו אומרים שהריאקציה היא הטרוגנית, מפני שיש פאזה כימית מוצקה, המתכת, גז מימן, ופאזה נוזלית, החומר בעל הקשר הכפול. ניתן גם לבצע את ההידרוגנציה בריאקציה הומוגנית, כאשר הקטליזטור, המגיב והמימן מתמוססים בתמיסת האורגנית. הסיפוח של המימן הוא בתצורת סין לקשר הכפול, כלומר שני המימנים מסתפחים מאותו צד של הקשר הכפול. היות שבמסגרת הריאקציה אנחנו משתמשים בכמות קטליטית של המתכת, היא נקראת הידרוגנציה קטליטית. עכשיו אתם בטח רוצים לדעת איך זה קורה. ניקח ציקלוהקסן שהותמר בעמדות 1 ו-2 בדיוטריום. דיוטריום הינו איזוטופ כבד של מימן, והסיבה ששמנו אותם הינה כדי ללמוד על הסטרוכימיה של התגובה. עכשיו ניקח הפלטינה בתור הקטליזטור במצב מוצק ונבעבע מימן. המימן מגיב עם הפלטינה ומסתפח. לא חשוב כרגע איך הריאקציה הזאת מתרחשת. היא מעניינת מפני עצמה, אבל את זה כבר נשאיר לקורס מתקדם. במהלך הבעבוע אנחנו מקבלים אידרידים, H-, מפני שהפלטינה נתנה אלקטרונים לאטומי המימן. אז מגיע הקשר הכפול ומתיישב על המצע. עכשיו, שימו לב ששמנו דאוטריום כדי להבדיל את המימנים מהדאוטריומים. קשר הפאי מתיישב על הפלטינה, כי המתכת אוהבת אלקטרונים. בסופו של דבר, הפלטינה מסוגלת להעביר מימן אחד לפחמן אחד, ולאחר מכן מימן שני לפחמן השני, ולשחרר את תוצא ההידרוגנציה. באופן כללי, כשאנחנו מדברים על הידרוגנציה, אפשר לבצע את הריאקציה על כל קשר כפול, ולא רק קשר כפול פחמן-פחמן, אלא גם יכול להיות קשר כפול של פחמן-חמסן, פחמן-חנקן וכו'. בתעשייה, כששומנים לא רבועים נוזלים עוברים תהליך של הידרוגנציה תעשייתית, מתקבלים תחליפי חמאה מוצקים בטמפרטורות החדר. הריאקציה השנייה היא אפוקסידציה, באנגלית אפוקסידיישן, וכעת אנחנו נכיר חומרים הנקראים אפוקסידים. האם שמעתם אי פעם את השם דבק אפוקסי? לפני שנראה את הריאקציה, בואו נזכר מהם מי חמצן. זוכרים מהו הקשר החלש במי חמצן? נכון, הקשר חמצן-חמצן. עכשיו נעשה שינוי קל, ובמקום אחד המימנים במי החמצן, נשים קבוצת R, כך שלא ממש שינינו את הכימיה של הקשר הפרוקסידי חמצן-חמצן. בואו נשווה בין החומצה האורגנית הכללית, RCOOH, והחומר RCOOOH. לא הוספנו עוד חמצן כדי ליצור את הקשר הפרוקסידי חמצן-חמצן. החומר שהתקבל דומה לחומצה, אבל יש לו עודף של עוד חמצן, ולכן הוא נקרא חומצה פרוקסידית, באנגלית פרוקסי-אסיד. החמצנים בכל קשר פרוקסידי הם בדרגת חמצון מינוס אחד, והם רוצים להיות מינוס שניים, כלומר הם מחפשים אלקטרון, או במונחים כימיים הם מחמצנים. מהיכן יבואו אלקטרונים? ברור שהם מהקשר הכפול. על כן,
יחד עם החומצה הפרוקסידית נותנים לנו אפוקסיד. אחד מהחמצנים נקשר לקשר הכפול לקבלת חומר בשם אפוקסיד או אוקסירן. עכשיו נראה את המנגנון, בו כל השלבים מתרחשים בו זמנית. לא חשוב מאיפה אנחנו מתחילים להזיז אלקטרונים. זוג אלקטרונים של הקשר הכפול CO יתפוס את הפרוטון של החומצה, אשר ייתן לו את האלקטרונים. הפחמן בקשר CO מהווה את זוג אלקטרונים, ולכן הוא יהפוך להיות טעון דלטה פלוס. אז הקשר בין החמצנים נשבר כדי להתרם לפחמן של הקשר CO. בו זמנית החמצן מתחיל להיות חיובי, והוא מקבל את האלקטרונים מהקשר הכפול. בעוד הפחמן של הקשר כפול מתחיל להיות חיובי, וזוג אלקטרונים שהיה בקשר OH, בהתחלה נתרם לפחמן לקבלת חומצה אורגנית וטבעת אפוקסידית שלנו. מנגנון יפה, נכון? אתם גם יכולים לראות שקיבלנו מצב מעבר מאוד מעניין, בו נוצרות טבעת מחומשת וטבעת משולשת שנפגשות באטום החמצן. החומר הנפוץ בשימוש לתהליך אפוקסידציה נקרא מטאקלורופרבנזואיק אסיד, או בקיצור, באנגלית MCPBA. שימו לב שהחמצן נקשר לקשר כפול מאותו צד. אי אפשר אחרת, אבל ההתקפה יכולה להתבצע מלמעלה או מלמטה, ולכן באפוקסידציה נקבל אפשרות לזוג אננטיומרים, אם נתחיל בחומר טרנס, בעוד שאם נתחיל בחומר ציס, נקבל חומר מזו. היות שאפוקסיד הינו חומר טבעתי, אם התחלנו בחומר ציס, בתוצר המתמירים יהיו גם ציס, וכנ"ל אילו התחלנו עם חומר טרנס. מעניין לראות שהאפוקסידים הם ניטרלים, אבל נראים דומים ליון האלוניום, עליו למדנו בשיעור הקודם. היות שחמצן הוא אטום אלקטרושלילי ביחד לפחמן, הפחמנים של האפוקסיד יהיו בעל מטען דלטה פלוס, כך שנוכל לפתוח אפוקסיד. אם כך, היות שאפוקסידים ניתנים לפתיחה, נצפה שהטבעות של שלושה אטומים עם חמצן לא יהיו ממש יציבות ונוכל לפתוח אותם יחסית בקלות עם חומצה או בסיס. למשל, בחומר 1-2 אפוקסי סיקלופנטן, אם נפתח האפוקסיד עם חומצה, בשלב הראשון הפרוטון החומצי יגיב עם זוג אלקטרונים הלא קושר של החמצן לקבלת OH+. אחר כך מולקולת מים תתקוב מלמטה כמו שראינו קודם. למשל, הפחמן השמאלי, ובסופו של דבר נקבל את החומר שנקרא טרנסדיול. כלומר, שתי קבוצות OH על הפחמנים שכנים באנטי, אחד למעלה ואחד למטה. שימו לב שאם המים תוקפים את האפוקסיד בפחמן השכן, הפחמן הימני, היינו מקבלים את האננטיומר של הטרנסדיול. בריאקציה עם בסיס, יון הידרוקסיד תוקף מלמטה, למשל, ונקבל יון שלילי, שבריאקציית עם מים ייתן את התוצר הטרנסדיול כמו קודם. אילו היינו מבצעים את הריאקציה עם אתילן, היינו מקבלים אתילן דיול, המוכר גם בשם אתילן גליקול. זהו החומר שמוסיפים לרדיאטור של המכוניות כדי שהמים לא יקפאו בחורפים הקשים. עכשיו נדבר קצת על השימושים של חומרי האפוקסי בתעשייה. אני בטוח ששמעתם על הדבק האפוקסי, המהווה תוצר ריאקציה של שני חומרים. לוקחים חומר בעל טבעת אפוקסידית בשני הצדדים של המולקולה, ותוקפים אותם עם אמין, שזה הנוקלופיל שלנו, לקבלת פולימר מאוד חזק. הריאקציה מתחילה עם אפוקסיד במשקל מולקולרי מאוד נמוך ומסתיימת כאשר כל המולקולות מגיבות ליצור מולקולה אחת גדולה. למדנו איך להכין דיאולים באנטי, ואתם בטח תוהים האם ישנו מנגנון המאפשר קבלת דיאול בסין. בנוסף, האם יש דרך לשבור את הקשר הכפול? רוצים לראות איך? בשיעור הבא נלמד על שתי הריאקציות הללו. להתראות!